that intelligent design might turn out to be the answer to some issues in genetics or in evolution. And I suppose it's possible that you might find evidence for that if you look at the details of biochemistry, molecular biology. You might find a signature of some sort of designer. Wait a second. Richard Dawkins thought intelligent design might be a legitimate pursuit? And that designer could well be a higher intelligence from elsewhere in the universe. כולם איתי כל הפרטים. בשנת אוקטובר 86, כשאתה היית פתק בכותל, או לפני זה, אני חקרתי במכון ויצמן בתור רופא. הייתי מדען במכון ויצמן, וחקרתי את ה-DNA של חולדות, עכברים, קופים ובני אדם. 18,000 רקמות של כבד, כליות, שרירים, גם עיניים, האיריס שבתוך העיניים. קיבלתי רקמות ובדקתי אותם במיקרוסקופ האלקטרוני. לידכם, ילדים, המיקרוסקופ האופטי שאתה מסתכל ככה, מגדיל 10,000. המיקרוסקופ האלקטרוני מגדיל 1,000,000 פעם. אתה נכנס למפנוך של החומר. מיקרוסקופ אלקטרוני זה לא ככה, זה מחשב גדול, ענק, טלוויזיה, ואתה רואה, מה שהוא רואה הוא מראה לך, זה אתה. סבבה, מדע, לא דת, מדע. ויש תוכנה במחשב שמדברת איתי. מה קורה פיזיולוגית? שהסליל לא יתפוצץ, לא ייפתח, אומר לי שמדי פעם, sometimes, התוכנה באנגלית, יש גשר של גופרית, שעושה שהסליל לא ייפתח. רואים את הגשר? גשר, מחזיק אותו. שמחזיק את הסליל, יפה, מחזיק אותו. שאלתי שאלה של $1,000, שימו לב. שאלתי את המחשב, מתי מופיע הגשר? אז המחשב אומר לי, שיש חומצות נוקלאידיות על הבסיס של הסליל, יש 4 חומצות, אדנין, טימין, ציטוסין, גואנידין, ATCG, שזה החומצות הנוקלאידיות של הסליל, זה עובדה מדעית. והגשר של גופרית, סולפורו, הופיע ככה. כל 10 חומצות גשר, כל 5 חומצות גשר, כל 6 חומצות גשר, כל 5 חומצות גשר. אמרתי, מה? גשר של גופרית שגורם שהסליל לא ייפתח. אמרתי, בא. ילדים, מה זה 10, 5, 6, 5? גימטריה של י' ה' ו' ה'. תתה בתוך ה-DNA, כמו רמברנט, שעושה ציור וכותב למטה, רמברנט, אני עשיתי אותך. תתה חתם את החתימה שלו, את השם שלו, בתאים שלך, בכל הגוף. גיליתי תתה.